לסנפשוט הסופי. אבל זה מאפשר לי לעשות בעצם בנייה מחדש של המודל מכל רגע נתון. אני יכול לבוא, לחזור כמה מעט שאני רוצה אחורה, להריץ את כל סדרת האירועים האלה, ובסופו של דבר להבין איך הגעתי לכאן. אני יכול לשנות משהו בהתחלה ולהגיד, אם זה היה ככה, איך המערכת שלי הייתה נראית אחרת? זה מאוד מאוד דומה לדיבאגר. דיבאגר אנחנו מדברים איתו, אתם משנים איזשהו משהו בווריאבלס, ורואים מה יקרה עכשיו. תחשבו אותה יכולת, אבל את כל המערכת שלכם, את כל הסטייט, מה אנחנו מייחצנים החוצה, מה אנחנו מראים. אני יכול להריץ עד איבנט מסוים לעצור, לשנות משהו ולרוץ קדימה. את יכולת מאוד מאוד מתקדמת שנותנת המון המון כוח. כמובן שהחלק האחרון אומר, אני גם יכול לבוא ולבטל. אם עכשיו הבנק הכניס בטעות 10,000 שקל, מה שהוא יעשה הוא לא ימחק את ה-10,000 שקל לחשבון. אבל, ומה שהוא יעשה הוא יעשה עוד איבנט של הכנסה של מינוס 10,000. אנחנו נבנה, באותה מידה בנק, מערכת אחרת, נוסיף משהו, מוריד משהו. היכולת הזאת, כמו שאמרתי, נותן המון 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 כוח והמון המון ידע. יפה. אז ברגע שבעצם יש לי, בעולם האיבנט סורסים עובד עם איבנטים, עם אירועים, סדרה של אירועים. כל איבנט ברגע שאתה עובד, הוא מופץ, ומי שמעוניין להקשיב לו, מקשיב ולפי זה עובד. תחשבו על עוד יכולת מאוד חזקה שאיבנט סורסים מאפשר לנו. כרגע אנחנו בדרך כלל חושבים במערכות רק את מה שהיוזר שלנו עשה. רק את מה שהוא עשה, רק הפעולות, התהליכים, התוצאה הסופית. אבל מה אם משהו רצה לעשות? עכשיו עוד דוגמא אתר קניות. המשתמש בה, הוסיף מוצר. נכנס לגעת קניות, הוריד את המוצר. בסדר, קורה. אבל אם זה קורה לאלף יוזרים, זה חשוב. זה משהו שבשיטה הזאת אני אוכל לבוא ולדבר. כי אני יכול ליצור איבנט שנוסף אייטם לעגלה, ואיבנט נוסף שירד אייטם לעגלה. ואז כשאני ארצה לעשות איזשהו דוחות כאלה ואחרים, אני אוכל לראות מה האייטמים שאנשים כבר מוסיפים ומורידים מהעגלה. תחתיע בזה. בסופו של דבר זה כנראה שם משהו שמרתיע ליוזרים. לא אמיתי. אני מניח שלרובכם במערכות יש עוד שתי עמודות בכל טבלה בדאטאבייס של מי עשה את זה, מתי עשה את זה ואולי עוד איזשהו ערך. אבל זה תלוי במפתח, דיברנו על זה בהתחלה. אין משהו שאוכף את זה בצורה אמיתית. אם התוכניתן בא ושכח לרשת מהאינטרפייס שבא ועושה את זה אוטומטית או לא רשם ישירות ללוג, זה לא יקרה. אז אם כשאני אסתכל על הנתונים האלה, הם לא יהיו אמיתיים. כאילו כאן, כל המצב של המערכת מבוסס על איבנטים האלה. דיברנו על איבנט שחוזר אחורה, ואם נחזור חזרה לעקרונות של איך לתת להם שם לאותו מחלקה, נראה את זה עוד רגע, אז אנחנו תמיד נעדיף להשתמש בלשון עבר. כי אירוע זה משהו שקרה, זה משהו שלא הולך לקרות, היוזר ביצע פעולה, לצורך העניין פה יש לנו דוגמה של command, perform deposit, תבוא ותעשה משהו, ועליו יהיה לי איבנט, deposit perform. והדבר הזה יהיה כתוב, יהיה לו את הערכים שרלוונטיים לאיבנט בלבד. שוב, לא יהיה לו את כל הדומיין, לא את כל המודל, יהיה לו רק את מה שרלוונטי. כנ"ל יהיה לו איזשהו bank account closed, איבנט נוסף. וכמו שכבר הבנתם, לאן שאני חותר פה, אין לי עדכון של המידע. אני כל הזמן עושה event, אני רק עושה insert, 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 ואנחנו מחברים את זה ביחד ל-CQRS, זה אומר שברגע שעשיתי את ה-insert האחרון שלי, אני עושה איזשהו projection ליכולות קריאה שלי. וקורא את האיבנט האחרון, וליוזר זה שקוף, הוא ממשיך לקבל את הדבר האחרון, אותו סנאפ כמו שהוא מכיר. אבל בצד, יש לי היסטוריה מלאה על כל המערכת. פה יש איזה שקף סיכום, שמצד אחד אנחנו יכולים לראות את הסטייט שלנו, את המודל, את הבנק אקאונט, ואת האיבנטים השונים. ובאותה צורה אני יכול לבוא ולהריץ את האיבנטים האלה על גבי המודל נתונים שלי. ואז אם אני מייצר אקאונט, בעצם מוצר, אני יכול לראות איך הוא מתעדכן. בכל שלב אני יכול לעצור, לראות מה המצב של המערכת שלי, איך נראה המודל נתונים שלי, אם זה בסדר או לא בסדר, לשנות כדי לראות אם אולי אני יכול לעשות משהו יותר טוב, ואני אעשה את זה אחר כך. אותו דאטה ב-Development. ובסופו של דבר, שוב, רואים את האיבנטים, מן הסתם שיש בו איזשהו קומן שיוזם את האיבנט הזה. ובגדול, זה כל הקונספט ביחד. אנחנו דיברנו על Domain Driven Design, שבא לבוא ולהגיד, בואו נחלק את המערכת לפי חלקים. בואו נקרא להם לפי הערך העסקי שלהם, לפי התהליך התהליכים העסקיים. נייצר את הקומנדים שיבואו ויתקנו את המשתמש, שבעצם יתקנו את המידע. כל קומנד עושה מה שצריך לעשות. כל קומנד, רגע, כל קומנד בעצם גורם אחר איבנט, אירוע שקרה. ברגע שקומנד נמצא, זהו, זה קרה. בגלל זה האיבנט הוא בלשון עבר. כל האירועים נשמרים באיזשהו איבנט סטור. נשמרים לצרכים שדיברנו עליהם. לאחר מכן יש איזשהו פרוג'קשן, פרוג'קשן שבא וממיר את הנתונים
דף ממש שאני רוצה, זה אותו אלסטיק סרוץ' ל-MongoDB, והיום שאני רוצה לקבל את הסכם פשוט האחרון. הוא מקבל את המידע כמו שהוא רוצה, כמה שיותר מהר, אני מעדכן את המידע כמה שיותר מהר, כי אני לא עושה אבדט, אני עושה אינסופט. ובסופו של דבר, יש לי גם את כל ההיסטוריה, כל המערכת, וכל הצרכים שאני יכול לעשות איתם. זה גרף מידול טרנס, שמציג את שלושת הנושאים שדיברנו עליהם. אתם רואים שהם התחילו יחסית לפני הרבה זמן, אבל שלושתם במגמת עלייה. עולים, עולים יותר, ואתם תשמעו את המושגים האלה יותר ויותר. גם אמרתי לכם שכנראה חלקכם מיישמים חלק מהעקרונות, פשוט לא קוראים לזה בשם. חשוב להכיר את זה, חשוב לפור, וכמו שאמרתי בהתחלה, לקרוא על זה, כי יש לזה המון מקומות, וזה ממש במבט על. אני מניח שזה רלוונטי לרוב האנשים שיושבים פה, וכולנו פותחים מערכות גדולות לאורך זמן, זה ממליץ לכם בכל מקום. שאלות, יש פה את המצגת שרוצה, ובלוג. שאלות. כן. זה שמרק את התהליך, כאילו את הסטייט של המידה שלך, לא עיקר כל פעם להגיע מחדש לסיטון. אז זהו, ראינו את זה בשקף הזה, שצורך עד פה, יש לי את כל האיבנטים. אבל ברגע שנוסף איבנט, אני מעדכן את הסטייט הנוכחי שלו. ככה שמצד אחד יש לי כל המודל שאני יכול לבוא ולהריץ עצמי כשאני יוצא, או מתי שבא לי, אבל היוזר רואה את הסטייט האחרון. נתון השקוף. עוד שאלות. שוב, כשהיוזר קורא, הוא לא הולך ל-Event Store. הוא הולך ל-Ring מודל שלו, לאותו Elastic Search. וה-Elastic Search שיהיה את המודל האחרון. יהיה את המודל האחרון. ב-Event Store, כן, כל היבט. עוד שאלות? תודה.